סן-יאנג, משפחת הקטנועים הגדולה והנמכרת ביותר בישראל, חוסכים לך זמן ומאפשרים לך להשקיע בדברים החשובים לך באמת. במשפחה, בחברים, בזוגיות או בקריירה. סן-יאנג מאפשרת לך איכות חיים, בלי פקקים, בלי בעיות חנייה, בלי עצבים ובלי כל מאמץ מיותר. כמו תמיד, גם השנה מציעה לך סן-יאנג מגוון רחב של קטנועים בעלי עיצוב יפה וחכם. סן-יאנג ג'וי רייד, סן-יאנג ג'וי מקס, הדגמים החדשים של סן-יאנג, הקטנוע הנמכר ביותר בישראל, עכשיו באולמות התצוגה.